בתחילת דרכה, שהיא כבר בשלב קצת יותר מתקדם, והיא הייתה בטוחה שבשביל לשווק את עצמה, בשביל שאנשים יבואו אליה, היא צריכה קודם ניסיון מקצועי. התפיסה השכיחה זה שאנשים באים לאנשים שיש להם ניסיון, ואז אנחנו בסיפור הביצה והתרנגולת. ואני אומרת, בתחילת הדרך, יש לנו התלהבות, יש לנו מוטיבציה, ואנחנו מתקשרים, אנחנו לא צריכים להתחפש לאנשים עם ניסיון, אנחנו צריכים לדבר באמת. אנחנו מתחילים, אנחנו נשמח לתת לכם את השירות שלנו. יש פה פשוט כל מיני סוגי מקצועות, לא רק מאמנים. אם זה אימון, אם זה טיפול. ולאנשים שבאים אלינו, יש לנו מספיק מה לתת, גם בתחילת הדרך. יכול להיות שבעיות מאוד מורכבות וזה אולי לא, אבל רוב האנשים אנחנו יודעים יותר מהם, ואנחנו יכולים לתרום להם ולסייע להם. וזה להיות מוכן להגיד להם, אני בתחילת הדרך ואני שמחה נורא על כל הכוח. וזה לתת מחירים נורא זולים ולהתגמש בזמנים, והכל בסדר, זה לא מוריד מכבודי. אני רוצה אותם יותר מה שהם רוצים אותי. אני זקוקה להם וזה בסדר בשביל ההתפתחות שלי. אני לא צריכה להציג איזה פסון שעכשיו אני אשת מקצוע ובאים אליי. לא, אני אמיתית וענבה, ואז אנשים מחפשים אנשים ענבים. יש מעט מאוד. אוהבים אנשי מקצוע ענבים. זה ממגנט, האמת, הכנות ממגנטת, וזה שיווק. אני הלכתי וסיפרתי לכל העולם כמה אני מתלהבת ומה קורה לי באימונים, וזה אנרגיה שממגנטת. עכשיו, לא תמיד הכל עבד, וזה גם להיות ענבים, בסדר, לא הכל עובד. בואו נסתכל על הסך הכל, בואו נסתכל על מה שכן עובד. אז יש לקוחות שלא הצלחתי איתם, אם הצלחתי עם הרוב מצבי מצוין, אז מה, ככה לומדים. ממה שלא עובד לומדים לא פחות. אז יש לנו החלטה, אם אנחנו הולכים על זה או לא, ובחרנו את הדרך שמתאימה לאופי שלנו, לנסיבות של החיים שלנו. אם אני אימא לילדים קטנים, זה אחרת מאשר אימא לילדים גדולים, וזה משהו לקחת בחשבון, שהקצב יהיה יותר איטי. אנחנו עוברים לשלב מספר 2, וזה רכישת הביטחון המקצועי. ביטחון מקצועי. עד עכשיו דיברנו על הבהירות הזאת לקראת מה אני הולכת, וקבלת החלטה. אם אני יוצאת לדרך, ובאיזה אופן, באיזה מינון ובאיזה סגנון. אז כמו בכל מקצוע, וכמו שאיציק אמר, שלב הלימודים ורכישת הידע הוא רק שלב בסיסי. כולנו יודעים שאת עיקר הידע אנחנו רוכשים בפרקטיקום, בניסיון. וכמו שאמרתי, הביצה והתרנגולת הולכים יחד. לומדים במקביל עוד ועוד קורסים, משתכללים, אבל הקורס הכי חשוב זה הקורס שהלקוחות מלמדים אותנו. אנחנו התלמידים והם המורים. אפרופו ענווה. הם מכשירים אותנו. בזכותם, בדיוק כמו באימהות. רק בהיריון זה קצת התחיל להתבשל, ואחר כך שהם יצאו לאור, אני עוד לא תפסתי בכלל שאני אימא, והאמת היא גם היום כשאני מסתכלת על הגדולות האלה, אני לא מאמינה שאני אימא שלהם. אבל עם השנים חיזקתי את הזהות האימהית שלי, בזכותן, בזכות זה שקראו לי אימא, בזכות זה שטיפלתי בהם. הלקוחות בעצם מכשירים אותנו, יותר מאשר כל קורס אחר. התעודות לא עושות את זה. הן חשובות, שלא ישתמע, שזה לא חשוב, כמו שאמרתי, במקביל. שאני יודעת שאני אקח את התעודות האלה ואני אתרגם אותם לשטח, מה עושים איתם? כי כולנו יודעים שתיאוריות לחוד ומעשה לחוד. אז מה דעתכם האתגר הגדול של השלב הזה? של שלב רכישת הביטחון המקצועי, שהוא אגב אורך בין שנה ל3 שנים. ביקורת עצמית. איך? ביקורת עצמית. נכון, אבל זה בשלב אחר יותר חזק. גם פה האתגר הוא ענווה. והיא קצת אחרת. ענווה בהקשר של השלב הזה, זה כמו שאמרתי קודם, זה בעצם ההגדרה שלי לענווה. היא לא שלי, אני שמעתי את זה מרבנים. זה שיש לי את מה שיש לי, את הכישרון שלי, את הידע, יש לי את מה שיש לי, את הכישרון שלי, את הידע שרכשתי, את הניסיון שכבר צברתי, את ניסיון החיים שלי שאולי לא קשור בהכרח למקצוע, אבל משפיע. והחצי השני של המשפט זה, ויש לי עוד דרך לעשות. ואין סתירה בין שני החלקים. יש לי את מה שיש לי, ויש לי מספיק,
good enough, ועדיין יש לי דרך לעשות. המלכודת בשלב הזה שאנחנו נוטים להשוות את עצמנו למורים שלנו, הרבה פעמים, או לאנשי מקצוע בכירים. שאנחנו נוטים להשוות את עצמנו לאנשי מקצוע בכירים, למורים שלנו, והחוכמה היא להזיז את הפוקוס. להסתכל על הכוחות שלנו, הפוטנציאליים, ולראות איפה אנחנו יכולים לתרום להם. זאת אומרת, במקום להסתכל לשם, להסתכל לשם. ואז פתאום אנחנו רואים שיש לי הרבה מה להציע. כל התמונה משתנה. היום הייתה אצלי לקוחה שיש לה עסק בקידום אתרים, והיא פרפקציוניסטית. אתם מכירים את הפרפקציוניסטים? הכל צריך להיות 100%. ושאלתי אותה, מה זה ה-100%? בשבילך, והיא פרטה לי דברים באמת, כל הכבוד על המחויבות המקצועית. זה ערך מקסים, השאיפה הזאת. אבל היא סובלת. היא לא נהנית מהדרך. היא בלחץ, היא לא ישנה בלילות. היא בסטרס מטורף, כי יש לה לקוח גדול חדש. אז במקום לסמוך על זה שהיא קיבלה ריטיינר ענק של לקוח שהיא בחיים לא חשבה שהיא תגיע לזה כל כך מהר, היא בלחץ, היא לא ישנה. ואז שאלתי אותה, תגידי, מה המצב שלו? למה הוא פנה אלייך? והמצב שם, על הפנים מבחינת גוגל, מבחינת האתר, הוא לא מבין כלום בשיווק. איזה יופי, תראי כמה את יכולה לתת לו. בקטנה תעשי 2-3 שינויים קטנים, הוא יפיק תוצאות אחרות לגמרי. ופתאום זה ככה נתן לדברים פרספקטיבה אחרת. יש לה המון מה לתרום לו, והיא לא צריכה להיות כוח בלחץ, היא צריכה את הדברים הפשוטים לעשות, הוא במצב כוח רע, זה כלום בשבילה. אז בשלב הזה אמרנו מה המלכודת, ההשוואה למורים, ומה האתגר, זה לממש הלכה למעשה, כמה שיותר לסמוך על כל הכוח, להיות אסירי תודה, להראות את הרצון הגדול שלנו בלקוחות, לוותר קצת על האגו. ובשלב הזה אני ממליצה למצוא איזושהי מסגרת שתומכת להתפתחות המקצועית. אני פוגשת הרבה מאוד מטפלים הוליסטיים וגם מאמנים שלא נאה להם מה שמשלמים במכוני הספא ובבתי הספר לרפואה משלימה. לא נאה, זה שליש אולי ממה שהם יכלו להרוויח בחוץ. אתם מרוויחים את זה בחוץ? לא, אבל לא נאה. מה זה 60 שקל מסאז'? אבל לא עולה לכם השיווק, לא עולה לכם הקליניקה, לא עולה לכם המגבות, לא עולה לכם השמנים. נותנים לכם 5 לקוחות ביום, אותו דבר לגבי מאמנים. ויש לכם מסגרת נפלאה להתפתחות מקצועית. אז הכסף לא כל כך חשוב. למרות ששוב, מבחינה כלכלית, יכול להיות שיש פה שיקול כלכלי טהור שדווקא עובד. אז שוב פעם, זה לוותר על אותה גאווה שאין לה מקום, שהיא סתם הורסת לנו, ולהיות מוכן. אני חושבת שאחד מהסודות של ההצלחה שלי זה שנשארתי בקורס מאמנים בבית ספר שבו למדתי, והייתי שם מאמנת. מהרגע הראשון שנכנסתי לקורס, הצבתי לעצמי את זה כמטרה. אמרתי, אני אשקיע, אני אתבלט כדי שיתנו לי את הזכות הזאת. וכמה חודשים אחרי זה, חברה לקורס, הקורס הייתה חברה נהדרת שלי, אבל פתאום היא נעלמה. אמרה לי, טוב, את מצליחה רק בזכות.